שלוש כולם, איזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים פנקק סופלה יפני גבוה, אוורירי וטעים בטירוף. אז בדרך כלל מכינים את הפנקקים האלה עם רינגים קטנים, ככה הם יוצאים ממש ממש גבוהים, ובגלל שבטח לא לכולכם יש רינגים קטנים בבית, החלטתי להראות לכם פטנט איך להכין רינגים קטנים בעצמכם. אז אם בא לכם להכין את הפנקק המושלם, פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אז נתחיל בהכנת הרינגים. אני לוקחת חתיכה של נייר כסף ומתחילה לקפל בצורה הזאת. אני בעצם רוצה ליצור רינג בעובי 3 או 4 סנטימטרים. ומהדקים היטב. ניקח את נייר הכסף ונלפף מסביב לקוס או מכסה של משהו, בקיצור משהו עגול. אני לוקחת חתיכה קטנה של סלוטאפ ומדביקה אך ורק במרכז. שימו לב שהסלוטאפ לא ייגע לא למעלה ולא למטה, אני לא רוצה שהוא ייגע במחוות. נעצב לעיגול מושלם ונעבור להכנת הפנקק. בקערה נשים רבע כוס חלב, חלמון אחד ו-25 גרם חמאה מומסת או שתי כפות שמן. וכפית תמצית וניל ונערבב לאיחוד. נוסיף 4 כפות קדושות של קמח וחצי כפית דפקת אפייה ונמשיך לערבב עד לקבלת בלילה סמיכה כזאת. נניח את התערובת בצד ובינתיים נקציב במיקסר 3 חלבונים ונוסיף 4 כפות סוכר בהדרגה. נמשיך להקציף עד לקבלת קציפה בהירה, תפוחה ויציבה. נעביר שליש מהתערובת לתערובת הפנקק שלנו ונערבב עד לאיחוד. נוסיף את שאר הקצף ונעבור לתנועות קיפול בעזרת מרית. זהו, הבלילה שלנו מוכנה. נעביר את הרינגים למחוות משומנת ונשמן גם את הרינגים טוב טוב. נעביר את בלילת הפנקק לסקית זילוף ונזלף עד 2/3 מהגובה. נשים על המחווה טפטופים של מים ונסגור את המכסה 8-10 דקות על אש נמוכה. שימו לב לא לפתוח את המכסה באמצע. לאחר 8 דקות אני הופכת את הפנקקים ונותנת להם עוד 4 דקות עם מכסה סגור. זהו, נוציא וניתן להם טיפה להתקרר. ועכשיו אפשר לחלץ את הפנקקים בזהירות ותראו איזה יפים ומושלמים הם יוצאים. תראו את הערימה המושלמת הזאת. כמובן שבשלב הזה אתם שמים מה שאתם אוהבים מעל. אני שמתי סירופ שוקולד ואפשר להוסיף תוספות. אני הוספתי מיני קליקים ובוטנים מסוכרים. וטאדאם! קבלו את היופי הזה. לא, לא, אני חייבת להראות לכם איך זה מבפנים. קבלו את האווריריות. אימאלה, אימאלה. חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים ותרשמו לי בתגובות אם אתם הכי אוהבים את הפנקק שלכם, עם מייפל או עם שוקולד, כמוני. ונעבור למבחן הטעימה. וואי וואי, אני כבר לא יכולה להתאפק. וואו, טוב תקשיבו, אין טעים כזה. כזה אוורירי ופלאפי. וואו, וואו,